בעצם לא עשתה את זה מאז עונת 2015-2016, אז זה היה 2-0 כאן בנתניה עם פירס מוגרבי שכבש צמד, זה היה לפני 7 שנים, אבל אנחנו כאן עכשיו רואים את השחקנים עולים אל כר הדשא, יש אוהדים ביציעים וכיף לראות את זה, יש גם נציגים של אוהדי בני סכנין שעשו את הדרך מהצפון עד לכאן, מזג אוויר באמת יוצא מן הכלל, הפחידו אותנו קצת עם גשם או משהו כזה, בינתיים אנחנו בסדר שיהיה. אין תירוצים, השחקנים יש להם מגרש למופת, קהל יפה, קהל טוב, ומה שנשאר להם לעשות, בואו תוכיחו שאתם קבוצות טובות, קבוצות שרוצות להיות בפלייאוף העליון, חייבות לעשות היום הצגה, ואני בטוח שיהיה לנו פה שערים. כן, כן, יש פה את כל המרכיבים לקראת משחק כדורגל נהדר, ועכשיו יש כאן טקס נחמד ליוסף עיני ויעקב עודי, השחקני עבר מפוארים של נתניה. החלוץ המרכזי האימתני שלנו, יוסף עיני, ושחקן הכנף הימני הנפלא שלנו, יעקב הוזיאס. אנחנו רוצים לומר לכם תודה רבה על רגעים מרגשים, המשחקים הנהדרים, המחויבות למועדון והתרומה למכבי נתניה. כל הכבוד לכם ותודה רבה. שיהיה, זה תמיד יפה לראות שמועדון עושה כבוד להיסטוריה שלו, לעבר שלו. תראה, אני גם מתרגש מלמעלה, מפני שמה שאני רואה, ואני מקווה, קודם כל יפה מאוד מה שבאמת נתניה עושה, שנותנת כבוד לשחקני עבר, כל הכבוד להם, ואני מקווה שזה ימשיך במועדונים אחרים גם. תזכור את מהירה להרכב של מכבי נתניה, עם ג'אבר שחוזר להרכב, יובל שדה שמקבל קרדיט, וגם אמיר ברקוביץ' שם בהתקפה עם זלטנוביץ' וטואמאסי. אז את השופט המרכזי כבר הכרנו, שלום בן אברהם, משחק שביעי שלו, העונה שלף עד עכשיו 3 כרטיסים אדומים, ויחד איתו יעזרו לו דודו ביטון ואושרי כהן, השופט הרביעי רועד אסולין. נאחל להם בהצלחה. אנשי עבר יהיו עם גל לייבוביץ' ועידן ברנשטיין, הם ייתנו את התמיכה לשופטים על הדשא. בני סכנין, נזכיר לכם, עם גד עמוס שחוזר לשער במקומו של קנדיל ששיחק בגביע, ועם גיא מלמד בחוד ההתקפה. אנחנו כאן בנתניה מוכנים לפתוח את המשחק הזה ויחד איתו להוציא לדרך את המחזור ה-17 בליגת 1-0. השופט שלנו שלום בן אברהם בודק שכולם כאן והוא יכול להפעיל את הסטופר. מכבי נתניה נגד בני סכנין, אפשר לומר אפילו קרב על 6 נקודות, אף אחת מהן לא רוצה לאבד פה נקודות ובעצם להישאב עוד יותר לתחתית. מכבי נתניה כבר חוותה את התחתית בצורה מאוד מלחיצה, ואז הגיעו חילופי המאמנים, כאשר הגיע רן קוז'וך, בעצם עלה מהספסל להיות המאמן הראשי במקומו של בני לם שעזב, וגם בצד השני קובי רפואה שבא במקומו של חיים סילבס, אבל באמת שני המועדונים האלה עוד מחפשים את הדרך בעיקר למעלה, וניצחון כאן גם של נתניה גם של סכנין יכול לתת הרבה מאוד אוויר לכל אחת מהקבוצות האלה. אנחנו עם התקפה ראשונה של מכבי נתניה, עם מסירה אחת של גלבוב הבולגרי בין ה-27 שמנסה למצוא שם את קארם ג'אבר. הכדור יהיה של בני סכנין עם גד עמוס בין ה-34 חוזר לשער במקומו של קנדיל ששיחק בגביע וגם במשחק הליגה האחרון, שמר 3 פעמים על רשת נקייה ב-15 משחקים שהוא שיחק בליגה. זו הבעיטה הארוכה שלו, קרדוסו מנסה להגיע לכדור, קרצב קצת מפריע לו וסכנין מנסה לייצר לעצמה את ההתקפה הראשונה במשחק, דרוויש מאפשר לזה לעבור אותו והכדור מורחק. כיסוי טוב של רז שלמה, הקפטן של מכבי נתניה.
יש לציין שגם סכנין וגם מכבי נתניה יש להם 4 ניצחונות, 4 משחקי תיקו ו8 הפסדים. אתה יודע, אבל לנתניה מתוך 4 ניצחונות האלה 3 בבית. והיום היא בבית, והיום עם הקהל שלה. כן, היא תעשה את הכל והיא יודעת שהפסד היום יכולה להתדרדר עמוק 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 למטה לתחתית הקשה והבוערת. כדור נייח לטובתה של בני סכנין, עם הזדמנות אולי להרים אותו לאזור המסוכן. זה כדור שעולה ומגיע שם לאזור הרחבה ומורחק על ידי וייר. עוד הסתה קטנה של טועה מזי, ועכשיו נתניה יכולה לצאת קדימה. זאת ההזדמנות שלה עכשיו, עם יובל שדה שמופעל. ומה אומר השופט על זה? כרטיס צהוב, ויכול להיות שהם דורשים לך כרטיס אדום, כי הם טוענים שמדובר פה על מצב ודאי לגול. תראה, כל 10 השחקנים במגרש מסביב לשופט, אבל אני יכול להגיד, לפני שאנחנו נראה את הוואר, אני יכול להגיד שהוא לא היה השחקן האחרון. כן, אתה יודע, זה קצת מעבר לשחקן האחרון, זה השאלה האם סוכל פה מצב ודאי לגול. אבל זה מה שצריך לבדוק. גם אם סוכל, זה בריצה, ויש עוד שחקן מאחור שיכול לסגור. בוא נראה. שים לב את השחקן פה מהצד. תראה, השאלה, אם הוא עובר שם, אבל בא שחקן הוא שני מגיע לאחד לסגור. על אחד מול השוער. בא שחקן שני לסגור. שים לב האדום השני, רץ לסגור. כן, חילו שם באמת נמצא באזור, אחרי שפוליץ' עם היד מושך את יובל שדה. אבל זו התקפה מסוכנת מאוד של מכבי נתניה. מתפרצת, יוצאת מן הכלל. אבל אני מתפלא גם על סכנין שלא סוגרת כמו שצריך ומאוד דליל מאחור, אבל נתניה עושה את זה בסטייל עם התקפה יפה מאוד. יחד עם פוליץ' שעשה את העבירה, גם אמיר ברקוביץ' מקבל כרטיס צהוב בגלל דיבורים מיותרים. זה הטיפשות, שאתה יודע מה, יש ור, הם יודעים השחקנים, מה אתם מתווכחים בשביל לקבל צהוב? עכשיו ברקוביץ' יפחד לעשות, אתה יודע, טאקל או נגיעה, גם המאמן יפחד שירחיקו והוא יישאר עם 10 השחקנים. אתה יודע מה, מלא ברקוביץ' הוא לא כל כך שחקן של תיקולים. אבל יכול להיות גם קטנה. פוליץ' מקבל צהוב בדקה הרביעית, זאת בעיה לסכנין. תואמסים כדור חופשי, והכדור בידיים של גד עמוס. תראה, הגיע הזמן ששחקנים יעזבו את השופטים, אחרי שריקה הוא לא יתקן, הוא לא יסביר להם. זה מה שהוא ראה, זה מה שרואים במגרש. תרדו מזה, שחקו כדורגל, אחרת אתם תהיו בסכנת הרחקה. לפחות קיבלנו איתות טוב ולקראת מה שצפו לנו בהמשך, במשחק הזה. לי היה ברור, וברור לי גם, זה פתיחת המשחק אמנם, ששתי הקבוצות רוצות מאוד לנצח פה, הם ייתנו את הכל על המגרש. קרדוסו מגיע לכדור ומעביר אותו למרכז, זו ההזדמנות של סכנין. הייתה שם הרחקה מסוכנת שם של קארם ג'אבר, זה כמעט הפך לגול. עם הרבה מקריות, פוגע בשחקן של נתניה ובשחקן של סכנין, והכדור הזה יכול היה פתאום להתגלגל לתוך השער. אבל גם התקפה טובה של סכנין. גיא מלמד, דיברנו עליו, 7 שערים. אגב, העונה שעברה היו לו 9 שערים, אבל אנחנו עדיין עם הרבה משחקים לפנינו בעונה הזאת, הוא יכול בהחלט לעבור את המאזן שלו מהעונה שעברה. בינתיים נגיעת יד, זה מה שרואה השופט שלום בן אברהם. נגיעת יד של חילו. בינתיים מה שחשוב, שהשופט עומד קרוב מאוד לאירועים, וזה בסדר גמור. קובי רפואה מסתכן, נראה לי, מסתכן. לא רק מסתכל, יש איזה דין ודברים. מסתכן, אמרתי, מסתכן. יופי, חיבוק וטוב. יצא שם איזה חצי חיוך, לא? כן. אחד ביקש מהשני, אל תפריע לי. גם השופט וגם המאמן. כל אחד יעשה את העבודה שלו. זה הכי טוב. מתחדש לו המשחק. עם רז שלמה שמוסר את זה לשוער שלו, הוא מקבל בחזרה. תשמע, למרות שאנחנו רואים את שתי הקבוצות במצב לא טוב, אפילו מצב גרוע,
נקודה לקו האדום, אבל יש פה על המגרש בשתי הקבוצות שחקנים יוצאים מן הכלל. כדור חזק מדי לקרדוסו. מכבי נתניה מתחילה את זה עכשיו עם גלבוב הבולגרי בן ה-27, עונה שנייה שלו כאן, הגיע מצסקה סופיה. בינתיים הכדור כבר בקצה השני של המגרש, הם מתגלגלו החוצה. רן קוז'וך קיבל את השרביט, ובינתיים שני ניצחונות, שני הפסדים וטקו. ניהל חמישה משחקי ליגה, 46% הצלחה לרן קוז'וך מאז שעזב בן אילם, קיבל את המושכות מאז המחזור ה-12. עכשיו הכדור נשלח יפה קדימה לקונטה שיכול לבעוט אל השאר, אבל איברהים הקונטה נבלם. הזדמנות לא רעה בכלל של סכנין, היא תנסה מהצד הזה עכשיו עם בירם קיאל, הקפטן מעביר את הכדור למרכז, גלבוב שם את הרגל ומרחיק. איזה שחקן קלאסי הקיאל הזה, אם אנחנו רואים, אתה יודע, בשקט נפשי, במצב הקשה הזה של סכנין בינתיים, אתה רואה את השקט, הגבה, מקפיץ מעל הבלם, נותן כדור רוחב, עושה עבודה, הוא המנהיג של הקבוצה הזאת. כן, כבר בין 34, אתה יודע, יש הרבה, איך נקרא להם, ליגיונרים ישראלים שחזרו בשלהי הקריירה לליגה שלנו, והרבה מאוד התרסקו, אבל הוא אחד מאלה, כמה בודדים שחזרו לארץ, כבר כמה עונות, כבר כמה עונות שהוא עושה עבודה פנטסטית. מאז שהוא הגיע, בירם קיאל פה חזרה אלינו, יש לו 11 שערים במדים האדומים האלה של בני סכנין. למרות שהוא לא חלוץ. זהו, הוא לא נמדד על פי שערים, אבל זה תורם. הבלטות שלו מרחוק. השקט שהוא מוהם. הבישולים שלו. משרה על השחקנים האחרים, הוא מכוון כל הזמן, תראה עם הידיים, בוא תצא, תכנס, סגור. כל הזמן הוא מדבר על המגרש וזה טוב. אנטה פוליץ' הסרבי בין הבוסני בין ה-35 מאפשר לכדור הזה לצאת, שותף בכל המשחקים העונה של בני סכנין, וכאמור סוחב על עצמו כרטיס צהוב כבר מהדקות הראשונות, צריך להיזהר. אם דיברנו על קיאל, תומאסי במכבי נתניה מצפים ממנו להרבה יותר. תומאסי במכבי נתניה, אבל מנור סולומון בפולם עוד יכול לקבל דקות הערב במשחק מול הל סיטי וכל זה בגביע האנגלי הערב ב-10:55. עבר פציעה שהשביתה אותו הרבה זמן, מנור סולומון, נקווה שבאמת יתחיל להיכנס לעניינים שם. קיאל מצליח לחלץ את הכדור, קרדוסו שם, זה ברח, זה יצא החוצה, הכדור של נתניה. וכמו שאמרתי על תורמאסי, זה מסוג השחקנים שבעונה שעברה, בעונה שהלך לנתניה בגדול, עם בן אילם כמובן, הוא עוד לא חזר לעצמו. הוא עוד לא השחקן שנתניה מצפה שהוא יביא את הערך המוסף שלו. תורמאסי, קודם כל יש לו רקורד נהדר עם משחקים בבונדסליגה השנייה עם הנובר. אני מקווה מבחינת נתניה שיביא את זה גם לפה. בינתיים העונה שער אחד. בנתניה מקווים מאוד מאוד שהוא יופיע. 10 הדקות הראשונות, 0-0 בין מכבי נתניה לבני סכנין. אבל יש פה תחושה שדברים קורים. כן, כן. ואתה רואה את זה משני הצדדים. נכון. חסן חילו בין ה-23, בדיוק חוזר מצהובים להרכב של בני סכנין. הכניס את הכדור לכיוון הרחבה, רז שלמה שם, וזה מורחק אצל איתמר ניצן. נתניה רצה לצאת קדימה וזה לא הצליח. הכדור אצל בני סכנין. פוליץ' נדחף, השופט אומר שזה בסדר, בירם קיאל עושה את הסיבוב ומקפיץ את זה לקרדוסו שנוגח את זה החוצה. יופי של מהלך של בני סכנין. וואו, והפתעה גדולה, הכוון לא הרים לנבדל גם, אז כנראה שלא היה גם נבדל. זאת אומרת שפה יש החמצה מסמרת שיער. שימו לב, אין פה נבדל, אבל השחקן יש לו שער כזה גדול, הוא צריך לנגוח רק למסגרת.
ודיברנו על בירם קיאל, תראה איזה כדור הוא מספק לו לקרדוסו, ניקולאו קרדוסו האיטלקי שנולד בשוודיה ומגיע אלינו בכלל מהליגה הרומנית. וחלוץ טוב, תשמע, ממתין ומחכה 90 דקות לכדור כזה, אתה יודע מה, רק למרוח, אפשר להגיד, רק למרוח את הכדור הזה לרשת. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לאתר ספורט אחת, לבחור את שער החודש ותוכלו לזכות בטיסה ללונדון, מלון וזוג כרטיסים למשחק מהפרמייר ליג. מגיע לכם חיסכון סמארט סייב שעוזר לחסוך כמעט בלי להרגיש. הרגשתם את זה? The Smoky Duo. תתאהבו חזק בצ'יפוט לפיקנטי מאושן. חדש, ג'ילט לאבס בעל פס הפילינג. לגילוח מהיר במשיכה אחת. ג'ילט לאבס. כמו שאמרתי, אני רואה את קובי רפואה בקו, איכשהו מסמן לחלוץ, יכלת לעצור את זה על החזה, הוא מסמן לו בצורה כזאת, מדגים לו, ולהוריד את הכדור. אני חושב שקובי רפואה היה כובש את זה. שר אלימלך רוצה לדווח לנו. כן, אתם רואים את פוליץ' ככה מתאושש מהפציעה שלו, אבל חייבים לדווח כמובן על הספסל הדל של בני סכנין. גם גנטוס, גם עבדאללה ג'אבר, קאבה, פצועים. הוואד הורחק מול מכבי תל אביב, ולכן רק שישה שחקנים בספסל של מכבי נתניה, של בני סכנין הערב, שיכולים ככה לעלות מהספסל עם קובי רפואה. נכון, זה שישה שחקנים, ואחד מהם זה שוער, מחמוד קנדיל, אז חבר'ה, בעיקרון חבר'ה, יש לו חמישה שחקנים. חמישה, וחבר'ה זה צריך להספיק. אנחנו לא משחקים 20 שחקנים במגרש, ויש פה קבוצה ש... מתפקדת כמו שצריך, יכולה להחליף שחקן שניים בחילופים. אבל מאמן אוהב להסתכל אחורה ולראות שיש לו בנק של אפשרויות, לא? שיש הרבה שחקנים, אבל זה רק תפאורה. המשחק מתחדש בינתיים. רז שלמה. יש לו את וייר בצד שמאל, הוא מעדיף להחליף כיוון, להעביר את זה לגלבוב. חור גבוה, גלבוב, מטר 91. חילוץ כדור מצוין. זה מיועד לטורמאסי, אבל קרדוסו קרא את המסירה ולקח את זה. ההרחקה של רז שלמה, לא הסתדר לו על הרגל כל כך. רבע שעה בנתניה, 0-0 בינתיים, בין מכבי נתניה לבני סכנין. שש פעמים העונה נתניה לא הצליחה לכבוש במשחק ליגה. היא תקווה מאוד שזה לא יקרה לה דווקא היום במשחק הבית הזה מול סכנין. בינתיים היא מתקשה. בירם קיאל לוקח את הכדור בלי אווירה, מעביר את זה לעומק. ושם נמצא קארם ג'אבר שמרחיק לפני ש... גיא מלמד עושה שם בעיות. שים לב כמה קיאל כועס על החלוץ, על מלמד, למה הוא לא הולך על כדור ראשון ועל הכדור החכם שהוא נתן לו. שים לב פה. הוא מאחר ביציאה ואין ספק מאבד את הכדור שיכול היה להיות שער. בינתיים שני כדורים חכמים מאוד של בירם קיאל, אבל אף אחד מהם לא הופך לשער. כדור קרן, לטובתה של בני סכנין, בירם קיאל, הקפטן, יעלה את הכדור לתוך הרחבה, יש שם חמישה, אולי שישה שחקנים שמחכים לכדור, זה נעצר אצל טועמאסי, ואפשר לצאת קדימה עכשיו עם אמיר ברקוביץ' שמוסר את זה, וטועמאסי פותח בריצה, הבעיה היא שהמגרש נגמר. דרוויש עם כדור חוץ, לבני סכנין. זלטנוביץ' מצליח לגעת בכדור ולשלוח את יובל שדה שמתמודד שם על הכדור ואין עליו עבירה, אבל הוא שומר על הכדור ובסוף זה נגמר כשהכדור מתגלגל לידיים של גד עמוס. היה שם את טלב טוואטחה שממש עשה הכל כדי שיובל שדה לא יסתדר. תשמע, זה נס משמיים לסכנין. פה יכול היה להיות מצב של גם פנדל
וגם אדום, ככה שהוא יצא, איך אומרים, בסדר גמור, כשהוא לא הושיט את הרגל והפיל את החלוץ. סיבוב של בירם קיאל, הוא ממהר להכניס את הכדור, אבל הכדור לא נכנס, קרצב לקח את זה, יש שם טעות, איברהימה קונטה עם הכדור. בירם קיאל גם תורות לו בתנועות ידיים ובתנועות גוף, הוא מדבר עם השחקנים, הוא מכוון אותם. הכל, הכל הוא עושה, הכל. זה מנהיג. טועמאסי עם כדור טוב ליובל שדה, ששולח את זה קדימה, הוא קיבה שאיכשהו סלטנוביץ' התחבר לכדור, אבל הוא גם קצת נדחף ולא יצא לו. אבל הוא אומר לך שיובל שדה מקבל היום קרדיט והוא משחק נהדר. תשמע, יובל שדה משחק היום בין שני שחקנים שצריכים להיות אסים, גם קרצה וגם אזולאי. שני שחקנים שיכולים, עם בחור כזה צעיר, יובל שדה, יכולים, הוא יכול לתפקד בצורה חופשית, בגלל שכמו שאמרתי, שני שחקנים שצריכים לעשות את העבודה. ניסיון שם להקפיץ את הכדור, יובל שדה בורח לטוואטחה, והוא מעביר את זה למרכז, קרצב שם לוקח את הכדור, מישהו צריך ליבות את זה, ג'אבר לא יכול, ההתקפה הזו נמשכת. אף אחד לא מבין את המסירה האחרונה. הכדור של נתניה, ואתה יודע מה, היא לא מתקשה מדי לפרוץ את ההגנה. כן, בגלל המהירות, שכנים. בגלל המהירות, פעמיים ראינו שהחלוץ משיג את המגן. מרגישה טוב, מכבי נתניה, ברגעים האלה, כדור של גלבוב לכיוון של טועמאסי, והוא לא יכול לעשות עם זה שום דבר. נאלץ לנגוח את זה החוצה. נראה שעדיף יותר כדורים פשוטים מאשר, אתה יודע, הכדורים הארוכים האלה מאגף אחד לאגף השני. עכשיו קרדוסו. יש כעס פה על ההחלטה של השופט. יש מתח גדול מאוד בקהל. לא עשו סתם סולחה. בגדול עד עכשיו הוא נותן למשחק לזרום. הוא משתדל, משתדל, כן. אבל הוא משתדל גם להיות, אם שמת לב, גם בהתקפות המתפרצות של נתניה, הוא משתדל להיות קרוב לאירועים. כדור חופשי לבני סכנין, 20 דקות. טוואטחה נמצא שם ליד הכדור. זה גדול מגן שמאלי, אבל הפעם הוא בא לצד הזה כדי להרים את הכדור. יעשה את זה ברגל השמאלית שלו. כדור שמסתובב לתוך הרחבה, נגיחה, וזה בידיים של איתמר ניצן. שגיאה גדולה של הגנת נתניה, איך נותנים בקו החמש לחלוץ יריב לגעת בכדור. איך נותנים לכדור הזה לעבור במרכז הרחבה. כדור אבל ברח. שמע, יוצא ככה שיובל שדה מצליח כאילו להיכנס למרווחים. שים לב, הוא בקישור, ושים לב גם איך הוא מתפקד גם בחוד ובצד, הוא הרבה בתנועה. יש לנו פציעה משהו? תופס את הראש, זה מסובך, אולי הוא מתח את השריר? יטפלו בו, בינתיים אתם מוזמנים להיכנס לאתר ספורט אחת, לבחור את שער החודש ולזכות אולי בטיסה ללונדון מלון וזוג כרטיסים למשחק מהפרמייר ליג. מוזס שופ, הכדורגל עולמי, ההמבורגר מקומי, כוכבי 9904. אתם יודעים את הצבעים של כל המועדונים, אבל איפה הפנסיה שלכם, אתם יודעים? ארצ'ולר שחם פנסיה. מוצרי חורף לא קונים סתם. נכנסים וחוסכים בסניפים ובאתר של... כמו שראינו בעצם את קובי רפואה תופס את הראש, כנראה ראינו פה אולי אולי מתיחה שבעצם יכולה להשביט פה שחקן. אתה יודע מה, בוא נלך לסער אלימלך, הוא יותר קרוב מאיתנו. סער, מה אתה רואה שם, מה אתה שומע? כן, אני עדיין צריך לברר מה קורה עם פוליץ', אבל בבני סכנין כבר מכינים את החילוף שרואי שוקרני, ככל הנראה, הנה, מסמנים עכשיו בבני סכנין שיהיה חילוף, רואי שוקרני זה שייכנס. אייב גנאים ירד לשחק בעמדת הבלם ושוקרני ייכנס למרכז השדה. כן, הייתה לי הרגשה
של מתיחה בעצם בשריר, דבר שיכול להוביל לתקופה שהשחקן לא יוכל לתפקד. תשמע, הוא מההתחלה פתח לא טוב עם הצהוב הזה שהוא קיבל בדקה הרביעית, שהוא תפס ככה את הדהירה של יובל שדה, ועכשיו הוא מקבל מכה שגורמת לו לצאת, והספסל שהיה קצר בסכנין מתקצר עוד יותר. שוקרני נכנס ועולה לשחק. כן, שחקן גם לא רע בכלל, אבל חבל, חבל. אתה יודע, שחקן שנפצע בדקות של הפתיחה. שחקן משמעותי בסכנין. שותף בכל המשחקים העונה, אנטה פוליץ'. אבל הם יצטרכו להסתדר עם השינוי הזה שדיבר עליו שר אלי מלך, עם אייב גנאים שיורד להיות בלם, ושוקרני שהולך להיות בקישור האחורי שם. ההתערבות של קארן ג'אבר, הוא מגיע עד למרכז השדה כי הוא כמעט ולא מקבל כדורים שם בצד ימין. ועכשיו איתמר ניצן עם רז שלמה. דיברנו על צד ימין, הנה זה הולך לשם, קארן ג'אבר. יצא קצת שהוא התנדנד במשחקים האחרונים במקום שלו, שי קונסטנטין החליף אותו איזה פעם פעמיים, אבל היום הוא פותח, קארן ג'אבר. כדור מצוין ששולח סייר טאג'י. אוי, איזו טעות, ועכשיו קונטה בתוך הרחבה, וברגע האחרון הוא מקבל את הכיסוי הזה מידן קרצב, שלדעתי מציל פה גול. כן, אנחנו רואים פה כניסה פנטסטית, איזה נפילה של שחקן נתניה, ופה הייתה צריכה להיות בעיטה לצד השני, יותר מדי נמוך, הבעיטה באה, וקרצב עושה החלקה טובה ומוציא את הכדור. גלבוב והבולגרי שם מעד, אבל קרצב הגיע כדי לסתום את החור, הגיע בדיוק בזמן, במצב עדן כזה, קרצב. במצב כזה לא בועטים על הרצפה, אלא מסובבים את הכדור לצד השני של השער. כדור קרן לטובתה של בני סכנין. זה לא עובר, את ההגנה של נתניה, קארן ג'אבר עם הראש. קונטה לאחור, עד לשוער שלו, עד לגד עמוס. שוב קונטה מקבל את הכדור. נראה שהוא מסתבך לו. זה יש של נתניה. כאילו בעד את הכדור הזה רחוק ככל שאפשר. עכשיו יובל שדה נוגע. לחץ של זלטנוביץ'. נתניה תבוא מצד ימין, זלטנוביץ' הולך לתפוס מקום באזור הרחבה, זה היה אמור להגיע לטוע מסי, אבל זה קצר. שוב נתניה מחלץ את כדור, קארם ג'אבר עם רז שלמה. מהלך טוב שלו. כדור לא מגיע בסוף, ויש כאן דגל של הכוון, אבל השופט לא מתייחס להנפת הדגל. זהו, פה זה ייגמר. אצלנו בינתיים אין שערים, אחרינו מכבי תל אביב עם אייטון קרנקה בהופעת בכורה על הקווים, ייקח את מכבי למשחק מול מם סמך אשדוד, וכל זה אצלנו בחמש ועשר דקות בשידור ישיר. הכנו לכם יופי של שבת. יובל שדה נגח לאחור וקיבל מכה. קיאל זה שהתנגש איתו, אבל לקיאל, איך אומרים, אין לו כלום. יש לו ראש חזק כנראה. כן. הוא עלה די גבוה, קיאל, כדי להגיע לראש של יובל שדה. הוא בדרך כלל משתדל כל דבר לעשות מושלם. שלושה שערים העונה, שני בישולים.
טוב לראות שהכל בסדר. גל אבוב עם רז שלמה, שני הבלמים של מכבי נתניה, הקו האחורי של הקבוצה הזאת, בצד ימין ג'אבר, בצד שמאל וייר, זו ההגנה של מכבי נתניה. איתן אזולאי שם, שחקן בן 22 שגדל דווקא בנוער של מכבי פתח תקווה. דוואד חיים כדור חוץ לסכנין. הייתה שם התערבות טובה של סייר טאג'י. קארם ג'אבר מקבל מסירה כפולה, מצליח לעבור ומופל, השופט קרוב ושורק. עבירה של שוקרני. נראית לי כמו החלטה נכונה. ברור. נגיחה מסוכנת בכדור. קודם כל הכדור היה פנטסטי, חד, ההקבעה של קרצב. ברגע שהוא פוגש את הראש, יש עוצמה לכדור, אבל הכדור הלך לאמצע השער. מהלך יפה. על שדה שם באמצע. אמיר ברקוביץ' מנסה להתערב. אלה מועדים של מכבי נתניה שבאו בראש טוב למשחק הזה. יש כאן הרבה מועדים של מכבי נתניה שמקווים לניצחון, ויש כאמור גם כאלה שעשו את הדרך מסכנין עד לפה. כל הכבוד. חצי שעה במשחק שלנו אין שערים, מכבי נתניה ובני סכנין. המשחק קצת נרגע. ואחד הסיבות שסכנין בעצם לומד את השגיאות של פתיחת המשחק, שהשאירה הגנת לילה מאוד מאחור, היא עכשיו סוגרת ומנסה שלא יפתיעו אותה במהירויות וישארו שחקנים מול שוער. קצת מספרים על החצי שעה הראשונה. סך הכל שלוש פעמים הגענו למסגרת, שתיים של נתניה ואחת של סכנין, ועכשיו שוקרני מתערב לא טוב, הנה ההזדמנות הגדולה, קרצב. אבל בסוף זה יש לסכנין, השופט שורק שם לעבירה. תשמע, חילו הכניס את הרגל, בין הרגל של קרצב לרגל של חילו, והפריע לקרצב לבעוט את הכדור. הציל פה שער בטוח. אדמוס עם הכדור הארוך, קרדוסו מנסה להתערב, קרצב עכשיו לצד הרחוק יותר, טוואמסי נוגע בכדור, חילו מרחיק לא הכי טוב, סיבוב טוב של איברהימה קונטה, הבחור מגינאה, בן 31, כבר שנתיים שהוא כאן,
בני סכנין מזמן לא ניצחה בליגה, 9 מחזורים רצופים, היה זה ה-2-1 שלה על הפועל ירושלים, בטדי במחזור השביעי, היה ב-8 באוקטובר. הם לא זוכרים מתי חגגו, אה? בליגה. הנה כדור לתוך הרחבה, דרוויש ניסה שם להכניס את גיא מלמד, אבל יציאה טובה של איתמר ניצן. זלטנוביץ' שרוצה את הכדור, טואמאסי מקבל אותו במקומו, וזלטנוביץ' כבר הולך לתפוס מקום, זה מיועד אליו, זה קצר מדי, לסכנין יכולה להסתדר עם זה. רז שלמה מרחיק החוצה. קובי רפואה עם קבוצה חמישית בקריירה, כמעט סוגר עשור של אימון עד עכשיו. מונה בסוף נובמבר במקומו של חיים סילבס שפוטר. קובי רפואה עם 3 משחקי ליגה, 2 הפסדים וטקו, סכנין עוד ממתינה לזכות לניצחון בעידן של קובי רפואה במסגרת הליגה. כדור לעומק, רז שלמה שם את הרגל ויש קרן לבני סכנין. הוא מוסר הרבה בירם קיאל, אבל הפעם מסרו לו. הכדור לא הגיע. טלב טוואטחה, ואז הוא מגיע עד לדגל הקרן והוא יעלה את הכדור. נגיחה אחת לאחור. קונטה מחזיר את זה לטוואטחה. משתלט. דרוויש, נגיעה טובה של טוואטחה. ושוב דרוויש, חותך לתוך הרחבה, טיפה מסתבך עם הכדור, אבל מקפיץ את זה טוב, הביתה של קרדוסו. החוצה. תשמע, הצגה גדולה של דרוויש, מגן ימני, עושה, עובר 3 שחקנים, מכניס כדור גם חכם, באיזה החמצה לפחות טבעת למסגרת. אני חושב שהוא גם היה בנבדל, אבל קרדוסו. למרות שזה לא משנה, הוא צריך לבוא את המסגרת מהמצב הזה. עשר הדקות האחרונות של המחצית הראשונה. 0-0. גל אבוב הולך ימינה עם קארן ג'אבר, אז אולי לאחור קרצב. הקהל לא ממש אהב את המסירה הזאת לשוער, אבל מתחילים משהו חדש עם רז שלמה. שוב גל אבוב ורז שלמה. נתניה מנסה לפתח משהו. יצא רגע מהרחבה של אוגד עמוס, אבל ממהר לחזור כדי לאסוף את הכדור. מוציא עכשיו כרטיס צהוב. כרטיס צהוב ליובל שדה. וזה מסוכן. יובל שדה עובד על המגרש, למעלה, למטה, ונלחם, ודוחף. תשמע, מסוכן מאוד. קוג'וק צריך באמת לחשוב טוב טוב עכשיו בדקות האלה. דרוויש עם כדור החוץ. מתערב שוב. וייר שם את הגוף, מפריע לקיאל, והכדור יש לנתניה.
מה זה החיבוק? חילו, אתה מחבק אותו כאילו איזה ריקוטנגו. מחזיק אותו ומחזיק, מה הוא חושב שהשופט לא רואה? אני חושב שגם בטנגו זה עבירה. גם. יובל שדה מתחיל את ההתקפה עם גלבו, ויש את קארם ג'אבר, ועוד יותר למעלה את אמיר ברקוביץ'. רז שלמה לאחור, כי אין כל כך למי למסור, אין מי שיעשה את המשחק. אולי עכשיו? אז אולי. אמיר ברקוביץ'. מסירה טובה שלו לקרצב. הכדור מתגלגל החוצה. התחילו עם הראש. גם קרצב עם הראש, וזאת הזדמנות. הכדור בורח. התערבות יפה שם של חילו. עושה עבודה טובה, חילו. גלבוב. קרצב מחפש את הכדור, ותוך כדי שולח רגל ועושה עבירה. ממש ליד השופט. וצודק השופט שהוא שורק. העבירה היא על סייר טאג'י בין ה-21, שפותח בפעם הרביעית העונה בליגה. תראה, הוא הולך עם הסוליה לברך, לא בכוונה אולי. אבל השופט, תראה, שים לב, השופט בעצם עומד קרוב ואומר לו משהו לקרצב, וקרצב מחבק אותו, נותן לו לטיפה לשופט, והכל בסדר. עוד רגע, אם נקבל רק שהשחקן, אני מקווה רק שהשחקן יהיה בסדר. גנאי מהיר לשופט. גשם הגיע. להרטיב לנו את המשחק. אם הוא מרטיב את המגרש, המשחק יהיה הרבה יותר מהיר, הכדורים יחליקו החוצה, וכן, כן, יש לנו גשם. לשוערים אולי יהיה גם יותר קשה. אני רואה פה שבאת ערוך לגשם. אתה לבוש טוב. משתדל. שם את הרגל ובולם את הניסיון הזה. 40 דקות. אני מתחיל להרגיש קצת, מתחיל הקהל הנתניאתי לאבד סבלנות קצת. כן, בגלל הלחץ. כשיש לקהל לחץ, רוצים את הגול, רוצים לראות שער, רוצים לברוח מהתחתית. אבל יש פה קרב באמת של שתי קבוצות שהן טובות, שנמצאות בסכנה. זלטנוביץ' ניסה להגיע לכדור הזה, הוא כמעט ולא מקבל כדורים, איגור זלטנוביץ', הסרבי, מלך השערים של נתניה עם 9 גולים, 3 בישולים, הם צריכים להפעיל אותו הרבה יותר. גם תומאסי וגם זלטנוביץ' לא מקבלים מספיק כדורים. חילו נתן עכשיו ככה את הכדור, עוד איזה 2-3 מטרים קדימה, שיהיה. מתקרב קצת. כדור חופשי. אם זה יעזור מראה. כל זה בשביל מסירה, אתה יודע, על 4 מטרים. שוקרן, אני שולח את זה ימינה. מגיע גם לכדור הזה שוקרני. נכנס כזכור במקומו של אנטה פוליץ' שנפצע. וכאן יש עבירה של טאג'י. שים לב כמה שהוא קטן, מטאג'י הוא שחקן לוחם, חזק מבחינה גופנית. עושה עבודה באמת, עוזר מאוד לקישור האחורי. קרן. קרן אפילו במתנה, הייתי אומר, למכבי נתניה. אפשר היה להרחיק את זה החוצה ולא לקרן. הקהל מצפה מהקרן הזה עוד, תשמע, 3.5 דקות. הצד השני מודאגים מהקרן. מאוד. זה מאזן הקרנות, הקרן הראשונה של מכבי נתניה במשחק הזה.
טועמאסי יעלה את הכדור, יש שישה שחקנים שמחכים לו, עכשיו הניסיון של קרצב, אז אולי מנסה להגיע לכדור, קונטה קופץ עליו, לדעתי עושה עליו עבירה, השופט בודק רגע לשלומו ומאפשר לנתניה להמשיך. כדאי לא לקום, הם באמצע התקפה. קרדוסו מרחיק לא טוב. הנה הוא קם מהר. וייר. מכניס כדור מעניין מאוד שלא עובר שם, התחילו. וואו, זה יכול להיות מתפרצת. למי יש לו למסור לקיאל? הוא מוסר את זה שמאלה. קונטה לא הצליח להסתדר. קרצב במרכז. תראה, המשחק בקצב לא רע, אבל אין לנו את המצבים בשני השערים. לא, השוערים כמעט שלא נגעו בכדור. למרות שהמשחק הוא קצבי. עד עכשיו 9 ניסיונות הבקעה, 6 לבני סכנין ו3 מצבים למכבי נתניה. קובי רפואה יודע שזה לא מספיק טוב, הוא צריך את הנקודות כאן. יש מתח אצל שני המאמנים, כל אחד רוצה לכתוב פה את הנקודות. קארם ג'אבר צריך לשים לב, הוא נוגח את זה טוב לשוער שלו. איתמר ניצן עם 5 עונות בביתר, לפני המעבר שלו למכבי נתניה. שמר פעמיים על רשת נקייה. תראה, ג'אבר מגן טוב, אני לא יודע למה תמיד יש את החילופים האלה בין המגינים אצלהם, ויש דאגה גדולה על שני המגינים, וזה אני חושב שמכניס מתח גדול מאוד לשחקנים. בינו לבין קונסטנטין, והנה הכדור אצל זלטנוביץ'. שוב טאצ'י במקום, לא? כמה הוא מוסיף לנו? 3 דקות. הקהל כועס. הקהל רוצה יותר. ברור. היו הפסקות, היו שחקנים ששכבו על המגרש. הפציעה. כן. הפציעה של פוליץ'. הנה הזדמנות להפוך את הכדור, טועמאסי בועט את זה. וערנות גדולה מאוד של גד עמוס, הוא קולט את הבעיטה המפתיעה הזו של טועמאסי. הוא קולט למה שזה לא הייתה בעיטה, זה דרדלה, מפני שאין לו את הרגל הימנית כמו שאת השמאלית. הוא בועט עם הימין, שים לב, אבל בלי תנופה. הכדור הפתיע אותו קצת. זה מקום, תשמע, זה מקום אידיאלי, תסתכל, זה מקום אידיאלי לחתוך את הרשת, לחתוך. אנחנו מתקרבים לסופה של המחצית הזאת. אוי, זה כדור שהיה יכול לסבך את נתניה. רז שלמה מקבל את זה. קרצב, יש את תנועה קדימה של הרבה שחקנים. ג'אבר מקבל בחזרה. קרצב לגלבוב, חבל שזה הולך אחורה ולא קדימה. תגיד לי, יכול להיות שקרצב זה אחד מאולי המשחקים האחרונים? יכול להיות שהוא מכבי חיפה שמשחררת את לוי? יכול להיות שתלך עליו? תשמע, יש פה סימן. הוא כבר עשה ניסיון לעזוב, לא? הוא כבר היה ברוסיה. כן, כן. בגלל זה אני מדבר על זה שאם, כנראה, אם יהיה תשלום גבוה וטוב, כדור נשלח קדימה, יפה מאוד. זה מגיע לטועמאסי, והוא מגיש את זה טוב, והכדור מורחק מקו השער. אני לא מאמין. אני לא מאמין. אחמד חילו לוקח כאן שער למכבי נתניה. ההתקפה הזו הייתה יוצאת מן הכלל, הכדור שמגיע שם לאמיר ברקוביץ' דרך טועמאסי, והבעיטה האחרונה. בסופו של דבר,
אין שער של זלטנוביץ', הוא נבלם ברגע האחרון מקו השער, כדור קרן לנתניה, וגם הכדור הזה לא נכנס. היינו צריכים לחכות מחצית שלמה כדי שנתניה תתקרב לגול. זלטנוביץ' בעד בעיטה גרועה, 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 100 פעם גרועה. זה כדור שחייב להיכנס לשער. הוא בעט את הכדור לקו על חילו בעצם. חילו רק נגע בכדור והכדור יצא. אבל זה חייב להיות שער. ובאיזה דקה. זה מתחיל בימין עם אמיר ברקוביץ', עובר דרך טוואמאסי ונעדף על ידי חילו שמציל פה בוודאות שער לטובת מכבי נתניה. אז אנחנו מסיימים את המחצית הראשונה עם כמעט גול, 0-0 בין מכבי נתניה לבני סכנין. הקהל קרא בחילוף הזה, או צעק את החילוף הזה כל המחצית הראשונה, וביקש את אביב אברהם שיתחמם דקות ארוכות, והדגש של רן קוז'ו גם לאברהם וגם לשאר השחקנים, התקפות מעבר מהירות, מה שלא עשתה מכבי נתניה במחצית הראשונה, מבקש קוז'וק מספיק עם הכדורים הארוכים לשחק הרבה יותר מהר. תודה ליאב, יצאנו לדרך עם המחצית השנייה והחילוף הזה אצל מכבי נתניה. יובל שדה בחוץ, אביב אברהם בפנים. אבל זה היה מתבקש, מפני שא' כל הקהל צעק, וזה לא צריך להתחשב בקהל, בקבוצה, איך הם עומדים, איך הם משחקים, אבל היה מתבקש, אתה יודע למה? מפני שכל השלושה היו שחקנים דפנסיביים, גם קרצב, גם אזולאי וגם שדה. הם שלושה שחקנים לא יצירתיים. אז בעצם עכשיו אביב אברהם יכול לתת להם את הבלנס הזה בין ההתקפה להגנה, שחקן שיודע להחזיק כדור, לדחוף קבוצה קדימה. גם לשר אלימלך יש מה לספר לנו על ההפסקה. כן, אז בבני סכנין ראשית נעדכן לגבי פוליץ', רגע אולי זה של אחר. זה איזה טוואמאסי, הוא ניסה להעביר את זה לאמיר ברקוביץ'. עכשיו זה אצלך. ג'אבר. עכשיו קרצב, יודע לבעוט, לא התלבש על הרגל, חילו היה שם בדרך. קרדוסו. היה עבודה טובה של דרוויש. שר, אנחנו חוזרים אליך. כן, אז ראשית לגבי פוליץ', הוא אומר שהוא מרגיש שיש לו איזה קרע באמסטרינג, מעניין כמה זמן ייעדר. אחרי זה יבדקו את זה, וקובי רפואם דורש מהשחקנים שלו בדיוק אותו דבר, לנצל את ההזדמנויות ליד השאר ולהיזהר מהתקפות המעבר של מכבי נתניה. כדור קרן. מסתובב טוב. גד עמוס, זה היה עירני, לקח את זה. עוד קרן אחת למכבי נתניה עם פתיחת המחצית השנייה. טוואמאסי יעלה את הכדור. הייתה שם אולי מחשבה לייצר איזושהי קרן קצרה, אבל אני רואה שבסוף הוא מתארגן להגבהה. חוצפה. לא, הרעיון אולי היה מעניין, לא? אבל עומדים מפינים שבעה שחקנים של מכבי נתניה. אז זה חלק מההטעיה. הטעיה. מה, זה לא הייתה אותך? אותי לא הייתה. עכשיו ההזדמנות של מכבי נתניה. מה זה? הרחקת כדור שם של ויאר, וייר. וייר מרחיק את הסכנה. כדור חוץ לסכנין. מלמד. מצליח לברוח. הוא מתפנה, הוא גם בועט אל השאר. והכדור בחוץ, אבל יש קרן. בעיטה טובה מאוד, בעיטה מסוכנת, חדה. מזווית קשה. ידך להרים את הקרן, טלב טוואטחה.
עוד מבט מה שעושה גיא מלמד, כאמור האיש שבדרך כלל זה שמייצר את הגולים. תראה איזה יופי, הלך לישון על הגג של ספסל המחליפים. זה לא צריך לעשות עדיין. בואי ואבוי. כדור קרן שמסתובב! וכמעט מוצא את הדרך פנימה, אבל זה צמוד צמוד לרשת מהצד השני. עוד קרן אחת. זה נדיר שהכדור יצא. הכדור, שים לב, יכול היה לפגוע בקורה הפנימית, בעמוד השער ולכנס פנימה. תראה, הכדור מסתובב פנימה. איתמר ניצן, ניצל פה עכשיו, במצב קצת מביך. אבל עוד קרן אחת לבני סכנין. חמש הדקות הראשונות של המחצית השנייה, 0-0 בין נתניה לבני סכנין. יש תחושה שאנחנו מתקרבים לגול. כדור מסתובב שוב. עוד קרן אחת. אני לא מבין למה תועד חלום מרים את הכדור כמו שצריך, כל הזמן לפינה הקרובה, השחקנים כבר מאורגנים שם ומוכנים לכדורים האלה. זה נראה שהוא כאילו מנסה לכבוש מהקרן. תראה את הרוח שיש שם באזור של... יש שוער, שים לב, שעומד גם קרוב לפינה הקרובה, גם השוער. עוד כדור אחד של טוואטחה שמסתובב, וגם זה היה קשה להתאמר ניצן, אבל הוא מרחיק. ועכשיו השופט נותן את הכדור למכבי נתניה. יכול להיות שבאמת הרוח שמשפיעה על הדגל משפיעה גם על הכדור. הכל יכול להיות. אבל איזה כדור חד זה הפעם הזאת, שים לב. שם את היד שם איתמר ניצן, כדור שקשה להשתלט עליו. יד גנאים עם הראש, תואמסתי גם הוא עם הראש, ועכשיו דרוויש. אופה, נפל שם קצת קרצב. אז אולי הכדור קופץ לו ואף אחת מהקבוצות לא משתלטת עליו, אולי עכשיו נשאר בתוך תחומי המגרש, בסוף זה יוצא. קונטה לא יכול להגיע. הם עוד מאמינים שמשהו יקרה, והאוהדים של המכבי נתניה. מה זה מאמינים? הם לא מאמינים לצחקו כדורגל. גם הקהל וגם השחקנים. גיא מלמד. קרדוסו בורח שם, עבירה. הצד הראשון שלו הפתיע אותם, נאלצו להפיל אותו. כדור חופשי לבני סכנין. כדורים נערכים זה יכול להיות פתרון טוב לקבוצה שלא מצליחה, אתה יודע, לייצר התקפה. נכון. כדור מסוכן, להרחבה. הרבה משחקים נגמרים עם כדורים נערכים. נתניה מתארגנת לקראת הכדור שיעלה לרחבה שלה, ועכשיו הבעיטה והכדור בחוץ. טוואטחה ניסה, ניסיון לא רע. בעצם טוואטחה עם הנערכים הכי מסוכן במגרש. בהמשך הערב. הדרבי של ירושלים ב5-7 בספורט 3. אחד המשחקים שבאמת אסור להחמיץ. קרצה מוסר את הכדור שלו לג'אבר שלא שם לב, הלך הכדור, ועכשיו טאג'י. קרצה מתקן. הופה, הוא מקבל אדום. אדום. אדום, בלי לחשוב בכלל. ראיתי את זה לפני. בלי לחשוב. וואו, איזה טעות ג'אבר עושה. מכלום, מכלום. אני חושב שהוא גם בא לבקש סליחה, אתה יודע? זה לא ג'אבר, זה... זה אזולאי. אזולאי כועס. טאג'י, לא? כועס מאוד. בוא נראה את זה. אני ראיתי את זה מכלום, שים לב, הוא חוזר אליו עכשיו, הוא חוזר אליו. רק בגלל התנועה, כן. רק בגלל התנועה. השופט כל כך קרוב, ישר מוציא את הכרטיס האדום,
לאיתן אזולאי, וזה משאיר את מכבי נתניה בעשרה שחקנים. שלומי, ראיתי שהוא הולך לעשות את השגיאה ברגע שהוא התחיל לחזור אליו, הבנתי שהולך להיות פה משהו אדום. וואו. אתה יודע מה זה עכשיו, להשאיר קבוצה עם עשרה שחקנים? איזה חוסר אחריות. והוא עוד נשאר פה להתבקח, אז אולי... אבל משהו, הוא כנראה הדליק אותו, הוא כבר לא היה באזור, פתאום הוא כנראה שמע משהו ורץ ועשה את התנועה הזאת עם הראש. מכלום, אבל מה יש לשמוע בכלל? זה אם אתה שומע, אז מה? אתה משחק לידיים של היריב? בינתיים הכדור הוציא החוצה. מכבי נתניה תהיה עכשיו בעשרה שחקנים, כמעט מחצית שלמה. אנחנו רק 10 דקות בתוך המחצית השנייה. איתן אזולאי עם הרחקה שיכולה לעלות למכבי נתניה במשחק הזה. איזה חוסר אבל אחריות של שחקנים. אייב גנאי מוסר את זה קדימה. קיאל עם כדור שאמור היה למצוא את גיא מלמד, גיא מלמד לא הצליח. אתה יודע, הכדורגל זה משחק של מומנטום, עכשיו המומנטום אצל בני סכנין, בטח שהיא ראתה שהקבוצה שמולה בעשרה שחקנים, הרבה עצבים אצל מכבי נתניה, וסכנין תנסה לנצל את הסיטואציה הזאת. טוואטחה עם כדור החוץ. אייב גנאים עם חילו, שמוסר את זה ימינה. דרווי שם, מלמד לא מצליח להגיע. אמיר ברקוביץ', עוד נגיעה אחת, כדור אצל טוואטחה. מכניס את זה, מלמד נוגע, ורז שלמה הופך לשוער שלא יכול לגעת ביד, איתמר ניצן מרחיק. ועכשיו טואמסי, יש לו את אמיר ברקוביץ', הוא משתמש בו, טואמסי מקבל בחזרה, קצת דוחף, השופט אומר שזה בסדר, הכדור של סכנין. משהו נדלק במשחק. דרוויש עכשיו. עכשיו אם סכנין רוצה לעשות משהו, חייבת לשחק דרך האגפים על הקווים, לפתוח את ההגנה של מכבי נתניה, ומשם יכולה לבוא סכנה גדולה. אייב גנאים מוסר את זה שמאלה לאיברהימה קונטה. ועכשיו טוואטחה. כדור שטאג'י לא עובר. סכנין מיד משתלטת על המשחק. הכדור אצלה רוב הזמן מאז שהיא מבינה שיש לה יתרון מספרי על הדשא. אייב גנאים. הרבה מאוד שחקנים של סכנין בעמדות תקפיות יותר עכשיו. טוואטחה עם איברהימה קונטה. מנסה לברוח לקארם ג'אבר. גנאים. טאג'י קיבל צהוב על ויכוחים, הוא עם אותה הרחקה שם של אזולאי. אז שיפסיקו לקשקש. אמרנו על זה מפתיחת המשחק. דרך אגב, אני חושב שקוז'וק יצטרך לעשות חילוף, להכניס את קונסטנטין למגן ימני, לפי דעתי. פוליץ' לפי דעתי, ולהוציא כנראה את ברקוביץ'. אני חושב שהוא חייב לעשות את החילוף הזה, קודם כל לסדר את ההגנה כמו שצריך. אין שם את פוליץ' כבר עם מעיל ונראה גם אחרי מקלחת. בכל אופן אנחנו עם טאג'י והמסירה שלו קדימה. קרדוסו לא הצליח להתקדם. אביב אברהם רוצה את הכדור מטואמסי, אבל הוא לא פנוי. וקיאל מצליח להעביר את זה שם לגיא מלמד. אין כדור. סלטנוביץ' לא מגיע לכדור הזה. אנחנו כנראה ככה נראית נתניה עכשיו, שהיא שולחת כדורים בתקווה שמשהו יקרה. תשמע, יש להם סיבה, אתה יודע מה, הם מתארגנים מאחור ומנסים קודם כל שיהיה אחריות בחלק האחורי, ו...
ולאחר מכן, כמובן, כדורים ארוכים. אין מה לעשות. בוא לא נשכח שתורמסי גם משחק היום בצורה באמת חלשה מאוד. הוא לא ברמה שאנחנו מכירים. כמה מהשחקנים של סכנין שלא יכולים לשחק, כמו למשל מרואן קאבה היה שם. אמיר ברקוביץ' התערב. הוא מנסה גם לקחת את זה ליאב גנאים ולא מצליח, חילו. יש לו את דרווי שם בצד ימין, ויש לו בשמאל את טוואטחה. הוא הולך קצר יותר ליאב גנאים, מקבל בחזרה. סכנין צריכה להיות פתאום הקבוצה שיוזמת. עכשיו שוקרני. עבודה טובה של רז שלמה. תראה, סכנין הבינה שאם היא רוצה לברוח מהתחתית, אם נתניה עם 10 שחקנים, היא צריכה ללכת קדימה, בכל מחיר לעשות את השעה. שעה שאנחנו משחקים כדורגל בנתניה ואין גולים, 0-0 בין נתניה לסכנין. זאת ההזדמנות עכשיו. גיא מלמד. לא מתאים, אה? אתה אומר שלא מתאים לגיא מלמד. תראה, הוא הכין את עצמו לביתה הזאת. ברור, רק להוריד את הגוף למטה, והוא מעמדה מצוינת. הוא מיהר, הוא ראה את המצב כל כך קרוב. הוא מיהר לתת את הביתה. הם מודאגים, האוהדים של מכבי נתניה, המשחק הולך בכיוון לא טוב מבחינתם. קרצב ניסה להגיע לכדור ולא הצליח. ועכשיו חילו. לא עובר את וייר. עדו וייר שגדל בהפועל חיפה, כבר הספיק להשלים אנחנו 50 משחקים במכבי נתניה. בינתיים אנחנו רואים שליטה כמעט מוחלטת של סכנין מאז ההרחקה. כן, היא מרגישה שעכשיו כן אפשר לעשות משהו. הנה כדור שמגיע לזלטנוביץ', כמה שהוא לבד וכמה שהוא רחוק מהשאר. אמיר ברקוביץ' מצטרף אליו בתנועה, אבל זלטנוביץ' צריך לנער מעליו את השמירה של טאג'י. איברהים הקונטה מגיע לעזור, וזלטנוביץ' נאלץ לוותר על הכדור. גד עמוס, זלטנוביץ' נוגח עם הראש. קרצב נוגח את זה לאמצע, ועכשיו סכנין רוצה לעשות משהו. אין עבירה של אביב אברהם. תורמסי נותן את זה לאמיר ברקוביץ'. זאת יכולה להיות התקפה מעניינת של נתניה. ברקוביץ' מתגבר על שני שחקנים, ועכשיו ניסה גם לצרף את אביב אברהם עם המסירה הזאת. זה לא הלך. גל אבוב. אתה יודע שהתיקו האחרון בבית של נתניה היה במחזור ה-35 של העונה שעברה. זה היה תיקו 0 מול הפועל תל אביב. מאז האוהדים פה שבאו למשחקי ליגה לא ראו תיקו, תמיד ראו הכרעה. יש לנו עוד חצי שעה כדי להכריע את המשחק הזה. כן, יש עוד הרבה זמן. השאלה לאיזה צד. יאב גנאים, עם טוואטחה. אמיר ברקוביץ' לא נגע בכדור, עכשיו שוקרני בורח לקרצב ומפלס לעצמו את הדרך. הוא גם יכול לבעוט, הוא מעדיף למסור את הכדור שלו לקרדוסו, בעדיפה של איתמר ניצן. התקפה יפה של סכנין, פרגון, אבל זווית קשה. שים לב, הוא מקבל את הכדור בזווית קשה, בועט טוב, בועט מצוין, אבל יש שוער בשער. בינתיים איתמר עושה עבודה טובה. קרן לבני סכנין. איזה מתח יש לקהל של נתניה פה. וייר עשה יפה שהסיט לעצמו את הכדור
הצידה כדי שיוכל לטפל בו, אבל הוא מטפל בו עם בעיטה כזאת, לשום מקום. תראה, נתניה לא מעיזה לצאת יותר מדי החוצה. בכלל, זה נראה ששתי הקבוצות יותר פוחדות להפסיד. לא, אבל סכנין שולחת הרבה מאוד שחקנים קדימה. נכון שמפעם לפעם רק מגיעה למצב, אבל שים לב, רביעה בחלק הקדמי על ההגנה של נתניה, הרבה מאוד שחקנים הולכים קדימה, שני המגינים. וייר לוקח את הכדור, טועה. שוקרני, עובר יפה, תואמסי בא לעזור שם, היה כדור עדיין אצל שוקרני עם הרוחב הזה, גלבוב מרחיק. תואמסי. נתקל בחילוף. איזה קהל יפה, נתניה, תום, תשמע. יש אווירה של כדורגל, של סימון, של קהל טוב. אמיר ברקוביץ', עבירה עליו. גל אבוב. אברהם, ג'אבר, היה לו את ברקוביץ', הוא עדיף למסור אחורה, שוב גלבוב. רז שלמה שם הוא האחרון, צריך להיזהר, אז הוא נזהר. איתמר ניצן יוצא. זלטנוביץ' שניסה להכניס את הגוף. רז שלמה עם... תואמסי, ועכשיו וייר, רז שלמה, הלכנו אחורה, לשוער, לאיתמר ניצן. נראה שנתניה כאילו חושבת מה לעשות, תוך כדי הנעת הכדור, קרצב, וייר. לא מצליח לעבור וייר. קרדוסו יקבל את הכדור בקצה הרחבה, מעביר את הכדור לאמצע. אבל מלמד לא הצליח להגיע, יש שם כיסוי נהדר. סגירה מצוינת של ג'אבר. נכון. תראה, שני שחקנים לידו. אם הוא מפספס את הכדור הזה, הכדור עובר, שער ריק. יכול היה להגיע עד לקונטה. הגשם מתחזק. שים לב, כל השחקנים של נתניה מתכופפים, מחזיקים את המותניים, עובדים קשה. והכל בגלל טעות אחת של אזולאי. כדור קרן לסכנין. גלבוב היה ראשון. שוקרני מחזיר את זה לטוואטחה. עובר יפה טוואטחה, עכשיו הוא מאמר על בעיטה בעצמו. עוד קרן. תראה, לנתניה יש את גיל יצחק כחלוץ ולירן רוטמן. שני שחקנים שיודעים להחזיק כדור וגם לעשות שער. אני חושב שצריך לרענן, בדקות האלה לרענן שחקנים חדשים. שני אלה שהזכרת הם גם שיחקו בגביע, בהרכב, מול אחי נצרת. שוב כדור קרן. נגיחה מסוכנת של קרדוסו, מעל השער. מה, ההגבעות של טוואטחה נהדרות. כן, כן. צריך לדעת לנגוח כאן. אתה יודע, נגיחות, שים לב, במקום להנחית את זה למטה, אתה נוגח, העיקר לנגוח. זה לא ככה, צריך לדעת לנגוח כלפי מטה, לדשן. אנחנו עם שר אלימלך. כן, אז בזיל חורי יחליף את קונטה, קובי רפואה מבקש ממנו ללכת כל הזמן לעומק, ומבקש מצד אחד מהשחקנים שלו סבלנות בהנעת הכדור, אל תניעו את הכדור מהר. הוא אומר, עם הסבלנות אתם קצת מעיטים את המשחק יותר מדי, זה ההזדמנות שלנו להגיע לעוד מצבים ולנצח את המשחק. זאת באמת ההזדמנות שלהם. נראה מה יתרום בזיל חורי למשחק. יש הרבה זמן תנועה גם ליד הספסל של נתניה, אולי גם שם עוד מעט חילוף. בכל אופן, זה המצב נכון לעכשיו, 0-0.
גם טועמסי וגם אביב אברהם לא מצליחים לגנוב את הכדור. ועכשיו אביב אברהם עושה עבירה. כן, החלטה נכונה, הוא עם היד שם מחבק קצת. חלקים פה יותר מדי. חיבוקים, גשם, עבירה רומנטית. אייב גנאים, עם חילו. גנאים שהתחיל בקישור ומצא את עצמו בתור בלם אחרי הפציעה של פוליץ'. עדיין עושה עבודה טובה, למרות ששינו לו את התפקיד ככה באמצע. נראה שזה לא זר לו. גל אבוב, נזהר מאוד שלא... לא תהיה קרן פה לסכנין. חילוף עכשיו אצל סכנין. סער, אנחנו אצלך. כן, אז פביאן יחליף את דוואטחה מיד לאחר הדיווח שלי על, על החילוף הקודם עם קונטה. אז טוואטחה מודיע לקובי רפואה שהוא מרגיש משהו שהוא מתח ולא יכול להמשיך. רפואה מתעצבן, אומר עכשיו אני צריך לוותר על הספסל שגם ככה הוא קצר אצלי, אז אני צריך לעשות את החילוף האחרון עכשיו. יש אילוצים, לא תמיד הכל מקצועי, לפעמים יש בעיות. 70 דקות מאחורינו והטוב עוד לפנינו במשחק הזה. 0-0 בין נתניה לסכנין, נתניה בעשרה שחקנים. זלטנוביץ', התערבות של שוקרני. טועמסי נופל, השופט שורק. גל אבוב לא הצליח במסירה שלו, אמיר ברקוביץ' נלחם על הכדור, העבירה היא עליו. עוד נגיחה ועוד אחת, אבל צריך מתישהו כדור על הדשא, הנה אולי עכשיו עם בזיל חורי שמאבד את הכדור, ועכשיו מגיע ג'אבר, מצליח לעבור אותו ג'אבר ברחבה, אבל המסירה ג'אבר לא טובה. את הדבר הכי חשוב במשחק, הנגיעה המדויקת בפס האחרון. הנה אחד שיודע למסור, בירם קיאל שולח את זה קדימה. סכנין יכולה להיים על השער, אבל קרדוסו מתמהמה, לא יודע מה הוא רוצה לעשות, אז אין כדור. ג'אבר, הקהל בנתניה רוצה שהוא ידחוף קדימה. גל אבוב. הבעיה שהם הולכים אחורה, עוד מעט הוא יחזיר לשוער. בבקשה. אביב אברהם נגח את זה, עכשיו יכול להשתלט על הכדור. הוא מתקדם, קצת נתפס, השופט מאפשר להם להמשיך, זלטנוביץ'. יציאה נהדרת של גד עמוס. תשמע, הוא מציל פה גול. השופט נותן פה את היתרון, למרות שהוא מבין שיש עבירה על אביב אברהם, ואביב אברהם... יש לי הרגשה שגם נבדל. בוא נראה, בוא נראה.
יכול להיות, כן. אבל הקבן לא מרים את הדגל. שמעת את השופט? לא נגע בו. לפי השפתיים שלו. עכשיו הוא רגוע, אזולאי. אבל זה כן נגע בו. כן, זה... אזולאי. חבל, חבל. הוא קלקל לנתניה. ממש. כדור החוץ הזה עולה עכשיו לתוך הרחבה. גיא מלמד ניסה לשלוח את זה רחוק, לא הצליח. בזיל חורי עם הלחץ הקטן שלו. קארם ג'אבר, קרצב, שופט שורר. המזג האוויר פה התקרר, הטמפרטורות ירדו, אבל האווירה פה ממש התחממה. רבע שעה לסוף, עוד חילוף אצל מכבי נתניה. אמיר ברקוביץ' יוצא החוצה, לירן רוטמן נכנס. זה החילוף שדרשתי? אתה רצית לראות את רוטמן. שיחת הרגעה קטנה של שלום בן אברהם לרן קוז'וך, המאמן של מכבי נתניה. טוב, הוא הזהיר בהתחלה את קובי רפואה. עכשיו הוא צריך להזהיר את קוז'וך. יש לו יום הולדת לקוז'וך עוד 5 ימים, הוא יהיה ב-42. ויכולה להיות אחלה מתנה, איזה שער ניצחון פה. הכל יכול לקרות פה היום. ליאב נחמני, מה קורה אצלך? כן, מבקש קוז'וק כרטיס צהוב שני לטאג'י על הכניסה הזו בקרצב. מגיע שלומי בן אברהם עד הספסל ואומר לו, אני יודע את העבודה שלי, מבקש ממך להירגע, מבין את כל מה שקורה כרגע סביב הספסל של מכבי נתניה, אבל הוא מבהיר שהלחץ לא יעזור. וואו, איזה תרגיל. בירם קיאל מקבל את הכדור ועכשיו הוא שולח אותו קדימה. בזיל חורי משתלט, עובר את ג'אבר, ועכשיו הוא מיישר את זה. ויציאה נהדרת של איתמר ניצן. שמע, עד עכשיו איתמר ניצן כשצריך אותו הוא שם. איתמר עושה עבודה נהדרת מצד ימין, מצד שמאל. הוא עובד קשה מאוד ומחלץ את נתניה באמת מפיגור. איזו מסירה נהדרת לחינו שפוגש בעמוד וזה לא נגמר. ועוד הכנה אחת. איזה בכלל מדויק. טאג'י לאחור. הוא מיהר לבעוט, אתה יודע? היה צריך אבל לבעוט. כן, אבל עוד צעד קדימה. אם אנחנו נראה את זה בהמשך. שוקרני. עוד צעד אחד הוא היה צריך לקחת קדימה, ואז יש לו את שני הצדדים לבעוט. זה שני הצדדים. אתה רוצה לראות את זה? כן. חובה. הנה. שים לב, עוד צעד אחד להתארגן ולבעוט טוב. אבל בעד גם כן. חבל על הזמן, הכדור הזה... היה לו כתובת אחת. קיאל הגיש לו את זה. כן. למזלה של נתניה. אבל תראה, כל סכנין נמצאת למעלה. שבעה שחקנים בקו אחד. סכנין רואה שהזמן בורח והיא הולכת קדימה. הכדור לא עובר שם לקרדוסו. אביב אברהם, קרצב מחפש את הכדור, מוצא אותו ומסתובב. הוא די איבד את הכדור והשופט ככה עם השריקה הזאת. לא, הוא נתן לו חוק יתרון בהתחלה על עבירה ושרק.
כן, ראה שהוא לא מימש את זה. כן. בירם קיאל מכניס את הכדור, וייר שולח את זה החוצה. קיאל, מה שעובר לו בראש, תאמין לי שאני יודע. נגיחה אחת לאחור, וניסיון אולי להפוך את הכדור, זה לא הצליח. מפה לשם אנחנו כבר בדקה ה-80, 0-0 בין מכבי נתניה לסכנין. השופט ראה תפיסה בחולצה, נתניה ממהרת לחדש, אביב אברהם מהר מהר, אבל לא דייק. תשמע, אתה יודע מה זה? מפריע לי אפילו שאני נמצא פה, אתה יודע, בשידור. עבירה כזאת, שטותית, משנה את כל מכבי נתניה. משנה הרחקה כזאת. קבוצה שחוזרת לאחור וסוגרת במשך 40 דקות. ותשמע, זה נראה... אבל ראינו קבוצות שיש מנתחות בעשרה שחקנים. כן, אבל איפה חוסר... האחריות של שחקן? האוהדים שנתן הם ישים עוד להרים את הקבוצה. האמת היא שתצוגת עידוד יפה מאוד של אוהדי נתניה לאורך כל המשחק, 80 דקות. אין עדיין שער. פביאן ההולנדי. ספורט סלדה, שם המשפחה שלו. פביאן עם כדור החוץ, זה אצל יאב גנאים. חילו. מה יכול לעשות עוד מאמן, תגיד לי, ששולח חמישה שחקנים, ארבעה, שישה, לחלק הקדמי, לנסות שאיפה שהכדור ייפול, יהיה שחקן מסכנין. אפשר לעבור לתפילות. דברים... נתניה ממש לא יוצאת, לא יוצאת, לא עוברים את האמצע, ואני חושב שזה גם כן טעות של משחק, טעות. הם מזמינים את סכנין כל הזמן, הם מזמינים אותם לעוד התקפה ועוד התקפה, וסכנין לא יודעת לנצל את זה. סכנין מוזמנת, אבל לא מגיעה, אתה יודע. כן, לא מנצלת את הדברים האלה. שוקרני. טועמאסי. עכשיו אביב אברהם. זלטנוביץ' עושה תנועה. חלש מאוד זלטנוביץ'. גלישה של קרצב, הוא מרוויח את הכדור הזה. גל אבור עם קרצב. אביב אברהם, טועמאסי, קרצב, לא עובר הכדור. גלישה טובה. והזמן נוסע, 83 דקות. קובי רפואה מבין שיש פה הזדמנות לנסוע הביתה לסכנין עם 3 נקודות. יאב גנאים,
יחד עם פביאן, מקבל חזרה. גנאים מסמן לחברים לבוא לפה ולבוא לשם. ועכשיו בירם קיאל. שוב. גנאים מקבל את הכדור. יש לו את פביאן בצד שמאל. יש לו את חורי. אולי דרך האמצע עם שוקרני. מכניס כדור עומק שלא עובר את ג'אבר. רצה טוב, רצה טוב. אביב אברהם לקרצב. התערבות טובה שם של פביאן, אבל עכשיו טועה מסי. יש לו הזדמנות, אבל סגירה, הוא לא מצליח להגיע. איזה סגירה נהדרת. אייב גנאים בעבודת הגנה באמת טובה מאוד. בירם קיאל הולך ימינה עם הכדור, מקבל אותו בחזרה, משאיר אותו לחסן חילו. גנאים, מי שצריך לקבל את הכדור האחרון זה בעצם קיאל, שיכול לדייק יותר בפס האחרון. שוקרני מתקדם, חורי מקבל את זה. לא ברור מה הוא ניסה לעשות. כן, הוא חושב שהמגן טוואטחה עושה לו עקיפה. כמה הוא יכול להיות מהיר טוואטחה? חילו צריך להיזהר. כמעט שרוטמן גונב את זה. וייר לא מצליח בהתמודדות הזאת, קיאל מקפיץ את זה לקרדוסו. ועכשיו יציאה טובה של איתמר ניצן. עכשיו בירם קיאל. הוא לא יוסיף הרבה זמן. לא? שלוש דקות לפי דעת. אתה חושב שהבעיה שלנו במשחק הזה זה זמן? לא. לנו לא. לשחקנים כן. מצד אחד, שתי הקבוצות פוחדות להפסיד את המשחק. מצד שני, לפי דעתי, סכנין לא לוחצת יותר מדי על הדפשה כמו שצריך. שמונים ושבע דקות. זה עדיין לא קורה. וואו. מסירה של זלטנוביץ' לחלוץ. טאג'י מקבל את הכדור. קרצה בא להפריע לו, להלחיץ אותו, ומצליח במשימה. הוא זוכה בכדור הזה. אבל כאן הוא גם מאבד את הכדור הזה. נתניה עושה חילוף, אבל אנחנו רוצים לשלוח אתכם לבחור את השחקן המצטיין, המנצח של אלקטרה, יכנסו לאפליקציה שלנו ותוכלו לזכות בפרסים. הרמיטאז', חוויה שעושה את ההבדל. הספשלים של BBB, קלאסיקה משריקת הפתיחה. פעם הקהל שנתן ללא אהב את החילוף הזה, טועה מסי מפנה את המקום לטובת שי קונסטנטין. אז אתה מוציא חלוץ ומכניס מגן. בן אברהם שולף צהוב שם. לקלי מסבן, העוזר של קובי רפואה. שמתקשה להירגע. קוז'וק רוצה את הנקודה, מדלל גם את ההתקפה.
אביב אברהם מתערב, עוד נגיעה של פביאן, בירם קיאל, היה לי קצת עייף בירם קיאל, עוד רגע אנחנו משלימים 90 דקות, פביאן עם הכדור, 0-0 הייתה תוצאה בין שתי הקבוצות גם במפגש הראשון ביניהן העונה, כדור לתוך הרחבה והכדור הזה של קרדוסו מעל השער. הוא יכול לאסוף לעצמו במשחק הזה 2-3 הזדמנויות שהיו לו, אבל הוא לא כובש. האמת שסכנין לא סיכנה יותר מדי את השער במצב שהיא הייתה. עם 11 שחקנים. קיאל עם עוד הכנסת כדור טובה. 4 דקות תוספת זמן. זה מה שנשאר למשחק הזה, מכבי נתניה בעשרה שחקנים, 0-0 מול בני סכנין. ארבע דקות הוא נתן. שוקרני עוזב את זה. שוקרני, טאג'י טועה, זלטנוביץ', זה לא המשחק שלו. אני לא רואה אף אחת מהקבוצות ממהרת, אתה יודע, לנצל את הזמן שנשאר. סכנין הייתה צריכה למהר ולשחק יותר מדויק, יותר התקפי. נתניה עוד אני מבין את זה שהיא מיטה ומורידה מהדחשה לא לרוץ קדימה יותר מדי. בעצם השוער של סכנין, ממש ממש גד עמוס, לא נוגע בכדור כמעט. מחצית שלמה. שלא התקרב. אבו יונס. קיווה שהיתרון המספרי יביא לו גם יתרון בתוצאה, אבל זה לא קורה בינתיים. הנה, בירם קיאל מוציא עכשיו את סכנין קדימה. קרדוסו בורח לגלבוב, אבל לא מצליח מול ההתערבות הזאת של רז שלמה. אפשר לנהל את המתפרצת הזאת אחרת, אני חושב. כן, כי היה למד לבד בצד השני, מסמן לו עם הידיים, הוא רץ כמו עיוור עם הראש למטה, לא רואה את החברים מסביב, ונוגע בכדור. שים לב לקיאל, מה קורה. פה הוא רואה שהוא לבד. תחדור טיפה ותן רוחב. לא סתם סכנין נמצאת בחלק התחתון העמוק למטה, מפני שקשה להם להפקיע שער. נשארנו עם הדקה האחרונה. סכנין בא לפה עם 16 נקודות, את רוב הנקודות שלה היא משיגה דווקא במשחקי החוץ. 10 מה-16 היא השיגה מחוץ לבית, אבל כאן היום, כשהיא ב-11 שחקנים מול 10, בינתיים היא לא מצליחה לתרגם את זה. אנחנו עם עוד ניסיון שלה, עם חורי. כדור מתגלגל. נראה לי שזה היה קרן. קרן, וזאת יכולה להיות קרן דרמטית. קרן של סיום. האם סיום דרמטי או פשוט סיום? זה משאיר לשחקנים. הבמה שלהם. כן. הוא רוצה שדרוויש ירים.
קובי רפואה צריך לשלוח את השוער גם כן למעלה, מפני שזה באמת ההגבהה האחרונה. כן, רגע, אבל דרוויש ששומע שקובי רפואה רוצה שהוא יגביה. שלא ישרוק לסוף השופט. מה קרה? השחקן לא נותן. בירם אומר לו לא לעשות את זה. וואה, קובי רפואה אומר לדרוויש, בירם אומר לו לא, תשאר פה. אז הנה הקרן, יוצאת לדרך, ועם כל הסיפור הזה יוצא קרן, כדור קרן רע מאוד. הנה, שורק. שורק. זה הכל, שריקה משולשת של השופט, ושריקות בוז מהיציע, וכך מסתיים לו המשחק הזה בין מכבי נתניה לבני סכנין. 0-0, סכנין לא מצליחה לנצל את היתרון המספרי שלה, הרבה זמן היא הייתה פה ב-11 מול 10 שחקנים.